שלום לכולם, אני עדין ואני אחראי על פרויקט סימוק מטעם אוניברסיטת בן גוריון, ובסרטון הזה אני אשמח להסביר לכם על הסימולטור שלנו ומה מייחד אותו ביחס לסימולטורים אחרים. אז כמו שאתם רואים, הערכה שלנו מורכבת מפד, מטמר, סטנד ומצלמה, שבעצם קולטת את התנועות שאני מבצע עם המטמר ומתרגמת אותם לתנועה על גבי המסך. לאחר הרכבתי את הערכה וחיברתי אותה בכבל הכי פשוט למחשב הנייד שלי, אני נכנס לאפליקציה של סימוק. מקליד את הסיסמה ונכנס. לאחר שהתוכנה עלתה, אני בוחר את האימון. לאחר שהאימון עלה, אני רואה את המודל וכל תנועה שאני אבצע עם המטמר, אני אראה כתמונת אולטרסאונד אמיתית במסך שלי. זהו, תודה רבה.